כאן הפועל מטה שרקו, אהלן אלכס. אהלן רן. מה עניינים? בסדר. ישנים צהריים או ש... סליחה? לא שמעתי. ישן צהריים או שב... לא, אני אף פעם לא ישן צהריים. וואלה. טוב, נחים בחדר עכשיו. אכלתי ארוחת צהריים ועוד שעה וחצי אימון. אתה גר בעין המפרץ או בכפר מסריק? כפר מסריק. כל השחקנים גרים בכפר מסריק, למעט תומר כץ. תומר גר בעין המפרץ. איפה אוכל יותר טוב? אין המפרץ או כפר מסריק? האמת שאף פעם לא אכלתי בין המפרץ, אבל אני מאמין שבכפר מסריק. אתה רוצה לגרום לסכסוך עכשיו. יפה. אוקיי, שלא ידפקו אותך בארוחת ערב, תיזהר. תגיד לי, הופתעתם ממכבי תל אביב במשחק הראשון? האמת להגיד לך שכן. אני אישית, דרך הקבוצה, חשבתי שיהיה משחק הרבה יותר מותח ולא שלוש מערכות. תראה, באנו מאוד מוכנים, אנחנו גרמנו לזה לראות ככה, כי כל הזמן לחצנו, אולי רק מערכה שנייה, הורדנו קצת את הרגל מהגז, אבל בסך הכל אנחנו לא, ככה אני מרגיש שלא נתנו למכבי להיכנס למשחק, בגלל זה נראה ככה. דיברנו לפני בערך שלושה שבועות, אמרת לי שלמרות, אתה יודע, garbage time של העונה, אתם עובדים קשה, אתם מתכוננים, נועם קץ קורא לכם את התחת ואתם רוצים אליפות. זה בא לידי ביטוי במשחק הזה. נכון. לא יודע אם אתה ראית את זה מהצד, אבל אנחנו נראינו שאנחנו הרבה יותר בכושר פיזי. עזוב רגע את המנטליות בצד, אנחנו באמת בכושר פיזי מצוין לסדרה הזאת, שבשנים קודמות זה לא היה ככה. אני חושב שמה שהיה יותר בולט לעין, אני מנסה להיות ניטרלי, אתה יודע, אני לא עד לא של הפועל מטה שרקו ולא של מכבי תל אביב, החולשה של מכבי תל אביב בלטה הרבה יותר לעין. כי מכבי תל אביב היא אלופה כאן בחמש שנים האחרונות. היא עושתה מה שהיא רוצה בכדורעף הישראלי. ופתאום היא מגיעה לכזה משחק, והם חרבנת קוביות. תראה, יכול להיות שהיה להם לחץ, אתה יודע, הם בסוף הכל מפסידו את הגביע כבר העונה, הם הפסידו תואר אחד. ומאוד רוצים לקחת את התואר הזה. יכול להיות, תשמע, גם חוץ לזה, זה רק משחק אחד, אני בטוח בזה שבעוד יומיים הם יראו אחרת לגמרי, ותהיה שם מלחמה רצינית באדר יוסף. אתם באימונים עכשיו מגיעים ועובדים גם בהכנה מנטלית, מבינים שמה שהיה כנראה לא יהיה? ברור, בטח. כי אתם באים, הרי, אתה יודע, אתם באים עם התחת למעלה עכשיו, אתם לא, באים לא, בראש לא, מורם, לא. אל תגיד לי לא, הרי טבעי ככה אתם תגיעו. זה מה שיקרה בפועל, אני מוכן לחתום לך על זה. לא, אני לא חושב. אני לא חושב שאנחנו אף אחד פה לא יבוא עם האף למעלה. אנחנו עובדים קשה, אנחנו מכינים את עצמו מנטלית לזה ששם זה יהיה אחרת לגמרי, המשחק. אני בטוח בזה. שיהיה שם מלחמה רצינית. שלוש מערכות זה בטוח לא יהיה. אני מבטיח לך. ואנחנו נצטרך לדעת, להתעלות ברגעים הנכונים. משהו שמכבי לא עשו במשחק האחרון. ומתי שצריך לא לתת נקודות קלות, ומתי שנותנים לך מתנה, לקחת אותה בשני ידיים ולעשות מזה נקודה. ובלי טעויות, ויש שם משחק קשה מאוד. איפה יותר קשה לשחק, בנאמן או באדר יוסף? אדר יוסף, חוץ מזה שהוא קצת נמוך, הוא מגרש לא לגמרי נוח לכדורף. כן, כן, מגרש נוח, רחב, ואני חושב ששני עולמות, עולמות מצוינים לכדורף. יש משמעות לביתיות שלכם? אתה מרגיש, כן, אתה מרגיש אחרת לשחק מול הקהל שלכם? ברור, קודם כל אתה רואה את זה בכמות קהל, שיש לנו, נראה לי משחק חרון היה 700, משהו כזה, 700-800 איש בקהל. כן, אבל אתה היית ילד, אם אני חוזר 10 שנים אחורה, לאליפות האחרונה ב-2003, האולם היה, שמע, הוא היה מפוצץ בקהל. לדעתי, לפני 10 שנים... אני מקווה מאוד שגם במשחק השלישי זה יהיה יותר ממה שהיה, מאוד מקווה שהוא יהיה מלא, אבל בוא נהיה ריאליים, זה לא יקרה. למה אגב? כי מה לעשות, הכדורף בשנים האחרונות הקהל לא מגיע, לא מגיע מספיקה למשחקים. גם במשחקים שלכם, שאתם, אתה יודע, יש כאלה שיגידו שאתם בירת הכדורף של ישראל. נכון, מבחינת קהל כל משחק מטה אשר ידוע בזה שמביאה הכי הרבה קהל כל פעם. גם כמו בגמר גביע, אתה זוכר כאילו כמה אדום ראית בקהל. ביציאה. כן, אבל היה בגמר גביע המדהים, כי החבר'ה של המעפיל הגיעו בהמוניהם. נכון. והם נתנו שם הצגה. תן לי את התסריט שלך לסדרה הזאת, איך היא תסתיים? צבע קמים, צבע קמים. סליחה? מה, זה צבעת היום? לא, זה
סבא הגיע לפה. אה, סבא הגיע, מה, סבא לא ישן צהריים? תגיד לי, בגילו? לא, אנחנו מכינים את עצמנו לאימון, נשחק קצת בפלייסטיישן, נתכונן. תביא, תביא לי אותו. סבא. הלו. Hello to סבא פכרס. Yeah, hi. How you doing, סבא? I'm fine, and you? Pretty good, I think. Let's talk about the first match with Maccabi. Okay, no problem. You were surprised about the level of the game that Maccabi was showing? Actually, yes, because this team has a big experience and really good players in each position. But it wasn't our problem, you know. And you are just playing your regular game? I think we play not our best game so far, but like we play good enough to beat them. Okay. It wasn't like the best volley which we can present. Is there any difference between this season in Mater Sher and the former season in Apoel Kfar Saba for you personally? Yeah, of course. Why? We have much stable team in each position. We have good players, so last season was a bit different than this one, so this is like the biggest difference, that we have like really balanced team. Is there any differences between the passion, the volleyball passion in Kfar Saba to the volleyball passion in Mate Asher? The work in Kfar Saba, the mentally side was a bit quiet, because also the team wasn't that good. Okay. And obviously here every year the Mate Asher try to beat Maccabi every season, try to fight for the champion. Okay. So the pressure for like in the history and now is much higher. And everyone expect every year that Mate Asher finally will beat Maccabi in the cup and took from them the championship. You will took the championship from Maccabi? Sorry? You will take the championship from Maccabi? The championship plate? I will can answer for this question in first day of May. Why not? Just it's gonna if you gonna wait to the first day of May, the series will be end until then. Yeah, that's right. Is there any possibility that Maccabi can beat you in that series? In this series? Yeah, of course. This is just volleyball. This is a sport. Of course, I don't believe on that, but they are still good teams, not just big name. You know what's gonna be with you next season? You're gonna stay here in Israel in Mate Asher maybe? This I don't really know. Like I would like to stay in Israel, that's for sure. Okay. It's also connected to my private life. Okay. And if I will stay in Mate Asher, it's everything up to the club, and I will see on the future. Okay, Seba, thank you, and I would like to speak with Alex again. Okay, no problem. See Thanks you on so Wednesday. Much. Bye-bye. Bye. כן, רן. אז אתה רגוע מבחינת העובדה שהמפגש שלנו ביום רביעי, זה סיכוי שזה יהיה מפגש שכנראה הלפני האחרון לעונה הזאת? אני לא בטוח בזה, אבל כמו שאמרת לך מקודם, הולך להיות שם משחק מעניין מאוד, אני מאוד מקווה שמכבי יביאו הרבה קהל כדי
תהיה גם אווירה מצוינת במגרש. יפה, אז את זה נבדוק מיד עם מועד של מכבי תל אביב. אלכס אוסוקין, שיהיה בהצלחה במשחק ביום רביעי. נזכיר השידור הישיר בספורט 5 פלוס, החל מהשעה 6:45, מכבי תל אביב מול מטה אשר אקו. תודה לך ותודה לסבא. ביי ביי, להתראות. כל אחר, להאזין